שלום, שלום, שלום. השיעור הזה הוא אייליינר. אחד האיפורים הכי מאתגרים שיש זה האייליינר. איך עושים, איך מתקרבים, איך מחזיקים את המברשת. כל השאלות האלה יענו היום. מבחינתי אני מעדיפה להשתמש באייליינר שהוא בעצם צבע מים. צבע מים שחור שנראה כמו משחת נעליים. מה שעושה את הקו זה בכלל המברשת. אנחנו נתקרב טוב טוב אל העין כדי לראות את זה קורה. באייליינר אני באופן אישי לא מקפידה על סימטריה. זה פחות מעניין אותי, מפני שכל עין היא שונה, ואני בכלל אסימטרית לחלוטין. אייליינר תמיד הכי קרוב לקו הריסים. אנחנו מרימות את הראש כשאנחנו רוצות להניח כדי לסגור את העין בעצם בחציה. אחרי שהרמנו את הראש, מתיחה קלה. מחצי העין החוצה, מפני שרוב החומר תמיד יהיה על קצה המברשת, ואז נכנסות פנימה. אני אעשה את זה שוב. מחצי העין החוצה, ואז נכנסות פנימה. אייליינר לדעתי צריך להיות חתולי מאוד, ליצור עין שעולה למעלה. אפשר לעשות יופי של דברים עם אייליינר. וגם בעין השנייה. זאת למשל עין שאני לא יודעת לסגור אותה, לכן אני אראה לכם בדיוק איך אני עושה את זה. מרימה את הראש, מחצי העין החוצה, נכנסת פנימה וסוגרת. ואז ממשיכה את זה בקו ישר, נותן איזה שנייה אחת להתייבש. יש הרבה מאוד פורמטים של אייליינר היום, יש אייליינר בג'ל, ואייליינר בנוזל, ובכל מיני נוזלים למיניהם. כשמניחים אייליינר, ואני עושה את זה עד היום, למרות שיש לי איזה ותק של יותר מ-20 שנה ולשים אייליינר, צריך הרבה מאוד צמרונים בצד. ואז מורידים את המיותר, שיטת האלימינציה. כמה שאני אנסה לא להדפיס את האייליינר למעלה, אני תמיד אדפיס אותו, כמו עם מאסקרה, אני תמיד אלכלך. זה עניין של מבנה עין, ואצלי הוא כזה. אני אוהבת להמשיך ולהשחיר את העין מבפנים, שאת זה אפשר לעשות עם שני מוצרים. או עם עיפרון שחור שאתם בוטחות בו, או עם המוצר הזה, שזה כוחול. הוא צובע באופן מושלם בתוך העין. גם מלמעלה, גם מלמטה,
איזה מראה מלבב זה, אה? אבל איזה עבודה זה עושה. אותו דבר בעין השנייה. נתקרב אל העיניים כדי לראות איזה קורה. גם מלמטה. גם מלמעלה. זה מדגדג מאוד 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 בתוך העין. אבל זה שווה. עכשיו לעניין של מבנה עין, אני מעדיפה טיפה לצאת החוצה עם הכרוכול כדי לצייר את העין טיפה מחוץ למסגרת שלה. זה תמיד מגדיל לי אותה. וגם מבחינת האייליינר, אחרי שסיימתי אותו, אני אוהבת להיכנס קצת לתוך העין. וליצור מראה טיפ טיפה יותר חתולי. פשוט ליצור, פשוט להבליט. את שני השפיצים האלה של העיניים. ולפחד. ואם לכלכתם, הוא לא יצא לכם מדויק. מקלון, צמרון, קיוטיפ, לא משנה איך תקראו לזה. תמיד עובד. כמובן שצריך הרבה מאוד מאסקרה למראה הזה. ובערימות. כמה שיותר. כן, וגם פה אני תמיד מלכלכת, סוג של ספורט. אוזניים. מעבר קטן עם הספוגית. כמו חדש. נראה את זה מקרוב.